ערב טוב חברים, אנחנו איתכם ביומן גן שמואל בשידור ישיר. למדורנו הראשון הערב הזמנו שני חברים. הראשון, הלא הוא רפי אשכנזי, התקבל לחברות לפני 25 שנה בדיוק, אוגוסט 1961. השני, שאול רז, התקבל לחברות בשיחת הקיבוץ לפני שבועיים. ערב טוב לכם. ערב טוב. יש שאלה אחת שאני רוצה להפנות לשניכם, ושכל אחד מכם יענה, והיא מתייחסת ליום שאחרי. מה בעצם הייתה הרגשה ביום שלמחרת השיחה? האם השתנה משהו ביחס שלכם לדברים, לחצר, לחברים? האם איזושהי צמרמורת קטנה הייתה לכם באותו לילה? האם משהו קרה? רפי. ראשית כל, מבחינת חשבון, אני לא בטוח שזה 25 שנה, יכול להיות שזה קצת פחות. עכשיו, מבחינתי האישית, באותה תקופה שכל קבוצת האלה התקבלה לחברות, אני עוד שירתתי קצת זמן בצבא קבע, כי הייתי צריך אז להשלים את התקופה המסוימת אחרי הקצונה. אז אני התקבלתי למעשה כאשר אני עוד הייתי בצבא, ולא היה לי למחרת כזה שיכולתי לעשות תרגיל על הרטוב בתור חבר קיבוץ. אבל אני חושב שמה שאתה מחפש במשמעות הזאת בתקופה שלנו הוא קצת שונה. זאת אומרת, היה תהליך כמעט טבעי לזה שנעשית חבר קיבוץ, וגם למעשה לא הייתה שום אלטרנטיבה אחרת. היית צריך להגיע לך או חבר קיבוץ או לא חבר קיבוץ, שמשמעותו הייתה לא להיות בקיבוץ. ובעצם זה שהכרעת שאתה חבר קיבוץ, לפחות לתקופה הנראית לעין, החלטת שאתה שותף בחיים האלה היית צריך איזושהי התחייבות? זאת אומרת, ביקשו להגיד, אתה צריך להגיד, אני אהיה חבר זאת אומרת, מי שעבר את תהליך החינוך שלנו, מה שקוראים לזה אינדוקטרינציה, שהביא אותנו עד לתהליך הזה, לאקט הזה של קבלה לחברות, היה לנו כמה תהליכים של מחויבויות כאלה. משחק בילדים שמתחייבים, אם אתה לוקח את סמל הבוגרים כדוגמה, וכל התהליך הזה, זה בסופו של דבר, האקט של קבלה לחברות הוא לא היה אקט בומבסטי עם רעשים אדירים וזה, אלא כאקט טבעי, בכל אופן למי שנשאר. עכשיו, אתה אומר שזה היה איזשהו דבר של או להיות או לא להיות, זאת אומרת, או שאתה חבר קיבוץ או שאתה לא פה. זאת אומרת, לא הייתה איזושהי אפשרות ביניים של בוא תהיה שנה, תראה, תבדוק. לא, בתקופה שלנו, תשמע, יש בעיה שאני עכשיו בכלים שיש לי היום, אני מנסה לשחזר דברים שהראו בקונטקסטים אחרים, אבל למעשה, אם אני בודק את זה לגופו של עניין, לא היו לנו אפשרויות. זאת אומרת, או שהחלטת שאתה איתנו, גם אז כל הבחירות, אם מי שחי את התקופה היא ידע, או שאתה בוחר ככה, או שלא. אבל זה היה ברור, לא יכולת לדלג. שאול, מה אתה אומר? לא איזה צמרמורת אדירה ככה לאחר. במקרה נכנסתי לשיחה 20 דקות אחרי, אז פה ושם לחיצות יד, אבל לא להגזים. ההבדל ביני לבין רפי, אם אפשר לומר, שיש ברירה. זאת אומרת, רוב החבר'ה בגילאים שלי מועמדים, מה שנקרא, מאז סיום הבית ספר. אצלי פשוט מתוך בחירה, כי אם אני נמצא בקיבוץ ואני יודע שבשנה, שנתיים קרובות אני נמצא בקיבוץ, אז עדיף להיות שותף כמה שיותר, והקבלה לחברות זה האקט הרשמי המקסימלי. האם אתה חושב שקבלה לחברות פותח לך מיידית איזשהו פתח לשותפות באחריות, בלקיחת תפקיד מסוים, בהשתתפות יותר ערה במה שמתרחש פה בחצר, או שאתה יכול לעשות את זה גם בלי להיות חבר קיבוץ? אתה יכול לעשות את זה גם בלי להיות חבר קיבוץ. רוב בני גילי עושים את זה בלי להיות חברי קיבוץ, רק שכמו שאתה יכול לחיות עם אישה ללא נישואין, הנישואין זה האקט הרשמי, זה נותן לזה מין קו של דגש מתחת, וזאת הכוונה בסופו של דבר. טוב, רפי. טוב, תראה, בסך הכל, בוא נאמר ככה, אני ילד חוץ. דור ראשון לחברות בקיבוץ. זאת אומרת, לי נושא החברות בקיבוץ, גם שלא נולדתי בארץ, וגם לאחרי התחרה הזאת של חיים בקיבוץ, היה לו משמעות מסוימת לגביי. עכשיו אתה דור שני, יש חבר'ה בגילך
שהם דור שלישי בקיבוץ. האם אתה רואה משמעות מסוימת בזה שאתה חי בקיבוץ, שבו חיים ההורים שלך במקרה שלך, וגם יכול להיות שהסבים שלך, יש לזה איזו משמעות מסוימת? אפשר לומר, זה שההורים שלי חיים בקיבוץ הזה, יבורכו, איך אומרים? קל לי, קל יותר. אבל להתקבל, זאת אומרת להחליט על חברות קיבוץ, זה החלטה של כל בן אדם בפני עצמו, והקשר למסורת כהורים שלך היו, אין לזה קשר, החלטה מוכרחה להיות החלטה שלי, ואין שום קשר להורים או למה שהיה לפני זה. האם נושא של המשכיות? אתה יודע שזה קיים במושבים ובכל מיני צורות חיים שונות שבנים רואים בהמשכיות איזשהו דבר חשוב בחיים. אתה מרגיש אחריות, למשל אחריות כלפי ההורים שלך בנושא הזה? בזה שאתה החלטת להיות פה חבר קיבוץ? ההורים שלי, זאת אומרת במודע, אני יודע שהם אומרים לי מדי פעם שהם מוצאים את הטוב ביותר בשבילי, וזה אומר שכל החלטה שלי אני צריך להחליט לעצמי, לא שהם יחליטו לי ולא עקב דברים שלהם. ולכן אני אומר שההחלטה הזאת היא החלטה במפורש שלי, לא יכול להיות, זאת אומרת ההורים שלי חינכו אותי לדברים מסוימים ואני רואה קיבוץ כצורת חיים טובה, אבל ההחלטה כשלעצמה לא הושפעה מזה שההורים שלי פה, אז בשביל זה אני אשאר. תגידי שאולי, אתה בטח נפגש עם בני גילך בארץ, בקיבוצים אחרים. אתה רואה איזשהו הבדל בין להיות חבר קיבוץ בקיבוץ כמו גן שמואל, קיבוץ ותיק ועם רב דורי ושהכל כבר במסלול ומוכן, לבין להיות חבר בקיבוץ צעיר? כן, לפני שאתה עונה אני אקצין את השאלה. לפני שבוע בתוכנית ערב חדש היה איזה כמה רגעים על קיבוץ קישור, שם הופיעה המזכירה וכמה חבר'ה שהסבירו על הקיבוץ עצמו. עכשיו, לקראת הכניסה שלי לתפקיד, במדור הזה של הקיבוץ הזעיר בקיבוץ ארצי, אני נפגש עם החבר'ה האלה. הם בערך בגילים שלך, בגיל של סמדר הבת שלי, ואני יושב ומדבר איתם על איך להעביר החלטות בשיחת קיבוץ, איך בנושא תוכנית משק, מצב כלכלי, דברים שבשבילם זה יקום ויפול דבר. האם בעצם זה שאתה החלטת לחיות בקיבוץ ותיק, זה מונע ממך את הדברים האלה? אתה מרגיש את עצמך שונה, יש לך מבנה נפשי אחר בגלל זה שאתה חי בקיבוץ כזה, וכאילו שמונעים ממך, נאמר, את הסיפוק הזה, שיכול להיות שלהם יש את הסיפוק הזה. במקרה, שלא במקרה, אני מכיר את אותה בחורה עכשיו, וגם נפגשתי וגם נתקלתי איתה באותה שאלה, שאני אומר לה, תראי, אנחנו בני 22 שנינו, את מזכירת קיבוץ ואני, אם להשתמש במילה לא מתאימה, פיסטון קטן, בתחום שלו, לא יותר. אין בעיה של לקיחת אחריות בקיבוץ, כל קיבוץ שהוא. השאלה היא בקנה מידה. כי אם אני הולך בשני לספטמבר להיות מדריך חברתי של גרעין, אף אחד לא יגיד לי לא, מברכים על זה. אבל כל תפקיד שהוא בהנהלת משק, איך אומרים, זה לא שאני צעיר מדי או משהו כזה. יש אנשים שכרגע הם יותר מוכשרים לזה. שכבת גיל מסוימת שנושאת את זה. לא זאת אומרת, חסר משהו בזה שאנשים לוקחים אחריות. שאנשים צעירים מקבלים יותר אחריות ליד. ובקיבוץ שלנו זה קצת בעיה שבוא נגיד מה קורה אם בא בחור בגיל שלי ואומר לך מה לעשות. אם ניקח דוגמה ספציפית, שסדרן עבודה של בית חרושת הוא בחור בן גילי, אילן בן שימול, וסך הכל יוצא לו להתנגש עם אנשים מגילאים שלי ועד בכלל, זאת אומרת, לא עד גילאים שלך אלא הרבה מעבר לזה. איך אתה מסתדר עם זה? כשאילן אומר לך, רפי, אתה עובד משמרת לילה. זה לא נורא, כשאני עובד בקו חוויות זה יותר גרוע, אבל מסתדרים. רפי, אתה רוצה איזה משהו נוסף קצר? מאוד. נאמר ככה, לגבי אילן בן שימול, נאמר דוגמה שאתה עלית עליה, וצעירים אחרים רבים, זה הדוגמה באמת כיצד בחור צעיר יכול להשתלב במערכת של הקיבוץ הוותיק, שנראית משופשפת היטב, בשביל לא להשאיר לכם מקום לפעול ולבוא לידי ביטוי. אחריות לא נותנים, אחריות צריך לקחת. מי שמוכן לקחת אחריות, יש לו אותה. מי שמחכה שיתנו לו אותה, יצטרך לחכות.
אני חושב שבנימה אופטימית זאת, אנחנו יכולים לסיים את המדור הזה. קודם כל, תודה רבה לכם, ואני מקווה ששאול, גם אתה תישאר, ובעוד 25 שנה נראיין אותך עוד פעם, וגם את רפי, עוד 25 שנה. כן, אנחנו לעניין הבא. מדורנו הבא הוא למה, ובמסגרת המדור הזה, אנחנו הזמנו לכאן את עקיבא. למה עקיבא? תכף תראו. עקיבא עוסק בכמה דברים בקיבוץ. אתם יודעים, ביטוח, חדר אוכל, בית העם, יש על מה לדבר. אז אנחנו נתחיל, עקיבא, ערב טוב קודם כל. ערב טוב. אנחנו נתחיל בבית העם. והשאלה היא למה? למה אין הצגות בבית העם? שאלה קצרה עם תשובה ארוכה מאוד. אתה תקצר אותה. אני אשתדל לא להרחיב. הסיפור הוא, אנחנו כידוע שותפים בבית העם בהפעלה שלו עם המועצה האזורית. מועצה האזורית במשך שנים, מאז שאני זוכר, זה אני חושב משנת 71, השקיעה בבית העם והפעילה אותו בכל מה שקשור במופעי חוץ. אנחנו היינו נותנים את השירותי בית, והמועצה האזורית הייתה עוסקת במכירת כרטיסים, בהזמנת להקות ובתשלום ללהקות, וזה פה מתחיל העניין. זוהי הנקודה. בשנים האחרונות קרו שני דברים. יכול להיות שיש בהם איזושהי השלמה, או השלמה זה בכיוון חיובי ואנחנו צריכים את השלילי, אבל אין ביטוי אחר. מצד אחד למועצה נגמר הכסף, וזה כידוע גם לערים, גם מועצות האזוריות, מצב הכספי. רגע, רק שנייה בעניין הזה, מה זה נגמר הכסף? הרי מוכרים פה כרטיסים, מגיעה הצגה, יש כסף. חכה. אמרנו שאנחנו מקצרים. לא. נגמר הכסף, המועצה צריכה לממן את ההצגה. הצגה שאנחנו מוכרים אותה, או שהמועצה מוכרת אותה, היא צריכה לממן אותה. מה זה נקרא לממן? מה זה נקרא לממן? לאמרגן שהביא את הלהקה, כן. נאמר יוסי בנאי, דוגמה. הוא רוצה $7,000 תוך 10 ימים. לא מעניין אותו. מהרגע שמזמינים אותו. כן. ולא מעניין אותו מתי גבית את הכסף וכמה גבית. כן. יש לו הסכם עם התנועה הקיבוצית שתוך 10 ימים אתה משלם לו $7,000. עכשיו, קורה על פי רוב שאתה לא מגייס בכלל את הכסף הזה ממכירת כרטיסים, ופה עולה הדבר השני שאמרתי עליו, שדיברתי עליו, שצריך בן אדם שידע גם למכור כרטיסים, כן. וזה לא תמיד היה לנו במועצה. יפה, עכשיו אנחנו עברנו שנה קשה מבחינה זאת בשנה האחרונה. בעצם אני חושב שאנחנו לא ראינו אף הצגה בשנה האחרונה. בבית העם, הצגה כזאת כמו שהיינו רגילים אליהם של פעם בחודש. לא, היו כמה הצגות שניסינו מחדש, אבל נראה. ועכשיו אני מבין גם שהייתה לפני חודש איזו ישיבה בהנהלת המועצה, ושם נפלו דברים. מה נפל שם? אחרי תקופה ארוכה של התלבטויות, כשהתברר שהם לא יוכלו, המועצה לא תוכל להמשיך לממן, לא במימון ביניים וודאי שלא בתמיכה, את פעולת התרבות של האזור, המועצה החליטה להרים ידיים, ובניגוד להסכם שיש בינינו, לאפשר לנו, אם אנחנו נרצה, להפעיל את בית העם לבד, דבר שלא היה מותר לנו עד כה. עכשיו, דבר אחרון שבעניין הזה, אמרת לי לפני השידור שהמועצה השקיעה כסף באולם, ואם אנחנו רוצים להפעיל אותו, או שישאר לזכותנו לבד, אנחנו צריכים להחזיר $17,000, נדמה לי. בערך. עכשיו, מההחלטה הזאת שנפלה במועצה, בעצם נוצר מצב שאנחנו עם האולם, בלי להחזיר את הכסף. זה נכון? אמת. זאת אומרת שהרווחנו קצת מהעניין הזה. המועצה בשעתו השקיעה, ולפי הסכם שהוא מסובך מאוד, נשאר לנו היום לפדיון בערך בסביבות $17,000-18,000, שזה לעצמו לא סכום כל כך גדול. אבל אין לנו היום שום עניין לפדות אותו, כי אנחנו גם אין לנו מעשית מה לעשות אם והיה ונחליט. אוקיי, זה מספק אותנו בשלב זה, אני חושב. ואנחנו עוברים לדבר אחר. חדר האוכל. אני חושב שעקיבא
הוא היחידי בקיבוץ שיודע מה מתרחש שם במטבח הזה. שם בונים והורסים ואני לא יודע מה. אתה יכול ממש בשני משפטים להגיד לנו מה קורה שם? שני משפטים זה מוגזם, אבל אתה רוצה מצד להסביר שני אתה לנו גם זה? מגזים בזה שרק אני היחידי שמבין. אני לא יודע, אנחנו שאלנו כמה אנשים, אמרו, אתה רוצה לשאול, תיגש לעקיבא, הוא יסביר לך. תלינו מפה פה, ואני אשתדל להסביר את המפה בקווים כלליים. אני צריך גם נעץ אחד. יש דבר כזה פה? אתה תמצא. יש. ובכן, החלק הכחול זה החלק שבנינו בשלב ראשון ושהוא היום גמור. מה שאנחנו רואים פה. כל החלק הזה הוא המיניקול. מטבח ילדים, חדר לחם, וגולת הכותרת, חדר השטיפת כלים. עכשיו, מה הצבעים אומרים? כל הקטע המוזהב, זה מה שאנחנו בונים היום. כל הקטע המוזהב הזה. בשעתו, המכונה, אני אעשה את זה ביד בלי נעץ, גם כן יראו, המכונה עמדה ככה בערך. מה שאנחנו עושים היום, מלבד שהחלפנו את המכונה למכונה גדולה, אנחנו מוציאים אותה החוצה, למקום הזה. זה מאפשר לנו פה להכניס את השטיפת אלומיניום, מקום ארוך מאוד להורדת כלים של חברים ולקבלת הכלים, פה חדר לאחסון הכלים הנקיים, הזרימה החוצה היא מפה. טוב, עקיבא, אני חושב שאנחנו הבנו פחות או יותר את התוכנית. בוא תשב עוד רגע, אני רוצה עוד שאלה אחת קצרה בנושא הזה של... אתה גמרתם נושא של מכונת הכלים, אז בנושא הזה. לפי דעתך, המכונה החדשה והצורה שבה היא תעמוד, זה יחסל את הצפיפות שיש לנו היום שם? יחסל ולא יפתור. יחסל ולא יפתור את הצפיפות. לא. זאת אומרת, ערימות של מגשים אנחנו נמשיך לראות שם. אני חושש מאוד שכן, וזה רק מסיבה אחת, שדרך איך שאנחנו מפעילים את הארוחות, לא מתאים למכונה לשטיפת כלים. אוקיי. כי אי אפשר מסות כאלה גדולות לרחוץ במכונה שהיא צריכה ללכת רגולרית לאט לאט. אבל ברור שזה יקל לאין שיעור. ועכשיו שאלה אחרונה, ותגיד. עוד אחת. למה דווקא השנה? אנחנו בקיצוצים אדירים, מה פתאום עכשיו להתחיל לבנות? זה ארוך מדי? התחלת... אז אולי לא, אז אל תענה על זה. אתה יודע מה? אתה רוצה לענות על זה? טוב, אני עונה לך. קצר, עקיבא. זה היה מצחיק לא לעשות את זה. כן. מכונת הכלים נקנתה, וזה הסכום הגדול ביותר בכל הפרויקט הזה. כמה זה? זה $80,000. בלבד. כן, רק. כן. נקנתה לפני 1.5 שנה. שנה היא כבר מעלה ירוקת בעין חרוד. החרסינות, הקרמיקה, כל התשתית ישנה. מה שאתה אומר שאנחנו כבר השקענו את רוב הכסף וכדאי לסיים את הפרשה הזאת. אין שום היגיון שאנחנו נמשיך בתנאים, התנאים שאנחנו עובדים בהם. טוב, עקיבא, הייתי שואל אותך עוד כמה שאלות על ביטוח ועוד כל מיני כאלה, אבל בשלב זה נסתפק. תודה רבה לך. אנחנו לעניין הבא. החופש הגדול נגמר. גם זה נגמר, הדברים הטובים. וכמו בכל שנה, כל פתיחת לימודים מלווה באיומים של שביתות מצד המורים ומערכת החינוך בכלל. אני מקווה ששר החינוך, נשיאנו לשעבר, יוציא את המערכת הזאת מהבוץ. מה שקורה כאן זה שאנחנו מחפשים את האיש שיוציא את אלה שאתם תכף תראו מהבוץ. ללבוש סינור כחול בחופש הגדול וככה לעמול בחופש הגדול הכל אני יכול כי זה החופש הגדול הכל אני יכול כי זה החופש הגדול
כמעט הכל אפשר בחופש הגדול, אולי ניסע לכפר בחופש הגדול, לעזור שם בבציר בחופש הגדול, וקצת לקצור חציר בחופש הגדול. הכל הכל אני יכול, כי זה החופש הגדול. הכל הכל אני יכול, כי זה החופש הגדול. אבל הכי נחמד בחופש הגדול, פשוט להיות לבד בחופש הגדול, ועל חולות זהב בחופש הגדול, לשכב לי על הגב בחופש הגדול. הכל הכל אני יכול, כי זה החופש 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 הגדול. אז אנחנו נשתה לחיים, לחיי החופש שהיה, ולחיי הסוסים שיוציאו את האלה מהבוץ. לחיים. לנושא הבא. לפני מספר שנים, לא רב, אנחנו כשדיברנו על שנות ה-2000, דיברנו במושגים כמעט בדיוניים. שנות ה-2000 זה משהו מאוד רחוק, אנחנו כמעט ולא רואים את זה. והנה הוטוטו, ואנחנו נמצא את עצמנו בתוך שנות ה-2000, מסתכלים על הקדמה המטורפת הזאת מהצד, וכמעט בלי יכולת לעקוב אחרי התהליכים שקורים. אצלנו, ועדת כוח אדם לקחה לעצמה את העניין הזה ברצינות, והתחילה להעלות את נושא התעסוקה והתפתחות הענפים והתפתחות האישית של החברים, שתתאים ותיראה כמו ששנות ה-2000 ייראו. איתנו באולפן שני חברים, חברי הצוות שעוסק בעניין הזה, רומק ואברמלה. ערב טוב. ערב טוב. רומק, אולי בכמה משפטים תוכל להגיד לנו מהו כתב המינוי שלקחתם על עצמכם, במה אתם הולכים לעסוק? אנחנו חזרנו על הסקר שעשתה הוועדה הקודמת. היא עשתה את זה ב-1977, זאת אומרת לפני כ8 שנים, והיא הסתפקה בסקר פסיבי. זאת אומרת, היא קיבלה את הדרישות של הענפים ושל מוסדות, פרסמה אותו וציפתה שחברים ישתלבו במסגרתו. אנחנו חזרנו בצורה קצת שונה, כאשר ביקשנו את אותם הצפתות שריכזנו, שיפעילו את הדמיון ויציעו לנו מדמיונם ומניסיונם מה הם הדברים שהם מציעים לי אותם 15 שנה כהכשרה ארוכה שתביא אותנו לאותו המצב שהם צופים אותו. אבל לא הסתפקנו בזה, ואמרנו שננסה לקבוע איזושהי מדיניות שלנו במספר תחומים. אני בטוח שלא הקפנו את כל התחומים. רצינו לקבוע מדיניות בעיקר לגבי התשתית. האם אנחנו נמצאים במצב סביר או שצריך לפתח מדעים מסוימים, והיה ברור לנו. הכוונה היא לתשתית אנושית או תשתית של ענפים שיוכלו לתת אפשרות לאנשים להתפתח? הנכון הוא שאנחנו עוסקים בתשתית אנושית. אנושית. כן. אחד הדברים שאנחנו רואים בו, לאחר אותם הדיונים, אנחנו רואים בו כמפתח, זה באמת נושא של רמה טכנולוגית, של כלל הקיבוץ. זאת אומרת, מתחיל מהמוסד, דרך הענפים, או יותר נכון היכולת להתמודד עם אותם המטלות שמצפות לנו בכל המסגרות. הנושא השני
שאותו אנחנו תוקפים הוא הנושא של ענפים. ברור לנו שענפי החקלאות, למרות שהתפתחו יותר, הם לא יצטרכו תוספת אנשים, אפילו יקטנו במספר אנשים. ברור לנו שאותה התעשייה שיש לנו כרגע, ושהיא בהחלט מפרנסת אותנו בכבוד, היא בעייתית לגבי מקום עבודה, לפחות לגבי תנאי סביבה, לגבי מתן אפשרות לעבודה לאנשים מבוגרים. וניסינו פשוט לבדוק מה הם היסודות, מה הם העיקרים שצריכים להנחות אותנו בחיפוש אחרי הענף האידיאלי. בואו נעשה רגע הפסקה. אבל מלא. אתם חילקתם היום איזשהו דף לחברים. אתם פחות או יותר מציגים את הנושא בפעם הראשונה. מהו בעצם התהליך שאתם מתכוונים להמשיך איתו מרגע זה? הנושא של גן שמואל בשנות ה-2000 הוא נושא לפי דעתי שהציבור הגן שמואלי לא עסק בו. זאת אומרת, זה זריקה של רעיון לחלל הקיבוצי במגמה שהוא יחלחל לאט לאט, ואנחנו נוכל להגיע לאיזשהו דיון רחב שישתתפו בו הרבה מאוד חברים, ושגם ייתן כיוון לאן אנחנו רוצים לפנות. זאת אומרת, המטרה של הרעיון הזה כאן, שאנחנו יזמנו אותו, הוא שנתחיל לטפטף את העניין לתודעה הציבורית בגן שמואל. אוקיי. אם ככה, אני מבין שאתם תתחילו בדיונים, סדנאות, שיחות, כל מה שקשור לאפשרויות של אנשים להתבטא. והייתי רוצה אולי לעבור למשהו קצת יותר ספציפי, ולנושא שהדגשת, רומק, הוא אותה תשתית אנושית, שאתה מתכוון לאיזושהי התפתחות טכנולוגית, שבעצם מרמזת על לימודים גבוהים של אנשים, שיעסקו במקצוע הזה בקיבוץ עצמו. האם זאת הכוונה? כן, הנכון הוא שנראה לי שאנחנו עומדים לזרוק כמה פצצות, לפחות פצצות מחשבתיות מבחינת הדיונים שמצפים לנו. מכיוון שגם התחום הזה של טכנולוגיה וגם אותו התחום של הענפים שתכף אני אדבר עליו, וגם תחומים של פריצה בענפים מסוימים, זה לא בדיוק תהליך המחשבה שהיינו רגילים אליו. ההצעה שלנו, שגם במסגרת הוועדה יש לנו לגבי החילוקי דעות, היא לפתח ענף שהוא יענה על הקריטריונים של אינטגרציה, של אתגר, של משך פעילות בענף. בוא נהיה קצת ספציפיים, תסלח לי שאני קצת כותב אותך, אני רוצה קצת להדגיש את העניין הזה. בוא נהיה ספציפיים. איזה מין ענף? אני מגיע בדיוק לדוגמה, וכדוגמה יכולה לשמש למשל מרפאת השיניים. כן. נתאר לנו ענף שהוא בנוי על מספר רופאי שיניים, מספר סייעות, מעבדת שיניים, וכל המסביב, מזכירה טלפוניסטית, כמתן שירותים לחברי קיבוץ ולאנשי החוץ. ענף מהסוג הזה הוא פחות או יותר עונה על אותם הקריטריונים שאני מדבר עליהם. ענף קטן, אינטגרטיבי, תנאי סביבה סבירים, לא דורש השקעה גדולה, נותן אפשרות לאנשים לעבוד לאורך זמן וכו'. אבל לא רק זה, אפשר לקחת גם ענפים אחרים שיש בו איזשהם מרכיבים מהסוג הזה. אני חושב שאם ניקח את מכון דגיגים, אז גם שם יש מספר מרכיבים שהם דומים למרפאת שיניים. ואם ניקח משרד עורך חשבון, עורך דין וכו'. זה יכול להיות כיוון של ביסוס ענפים קטנים ליד הענפים הקיימים, שיתנו לנו בלי השקעה גדולה בציוד, אלא יותר השקעה באדם, ייתנו לנו בהחלט אפשרות
לפזר קצת את הסיכון ולהגדיל את החלק הכלכלי של הקיבוץ, וגם לבנות את האדם בצורה יותר טובה מאשר עכשיו. אבל מלא, האם אתם לא חוששים מיצירה של איזושהי שכבה מסוימת של אנשים שהם יהיו בעלי השכלה, הם ירוצו עם הזמן, ובעצם ייווצר מצב של איזשהו פער השכלתי נקרא לזה, בין שכבה גדולה מאוד בקיבוץ שלא השיגה את זה, או שמאוחר מדי בשבילה להתחיל עם זה, לבין איזושהי שכבה שעוסקת באיזשהם דברים שהם בעצם לא מקובלים עד היום, אבל הם בהחלט, כמו שרומק אמר, פצצה. אין ספק שהתקופה הזאת מחייבת הכשרה ברמה גבוהה מאוד של אנשים. זאת אומרת, גם אם הולכים לתחומים שרומק ציין אותם כמו מקצועות חופשיים, מה שהיינו קוראים פעם, או אם מדברים על תחומים טכנולוגיים, שאני חושב שהם צריכים להיות בעדיפות, זה מחייב רמה באמת גבוהה ושנות השתלמות רבות יחסית. עכשיו, זה עתיד ליצור בעיה. זאת אומרת, הבעיה שהצבעת עליה, אני חושב שהיא קיימת והיא ממשית. אני חושב שצריך לברר אותה בצורה יותר יסודית, אני לא בטוח שנספיק כאן. מכל מקום, אין לי שום ספק שאם אנחנו רוצים להיות מסוגלים להתקיים ולפרנס את עצמנו בשנים הבאות, בשנות ה-2000, זה מחייב שיהיו בינינו הרבה אנשים, או בכל אופן שיהיו בינינו אנשים שיש להם השכלה רחבה, טכנולוגית או אחרת. טוב, חברים, כמו שאמרת, אנחנו לא נגמור עם כל הבעיות כאן. אני מקווה שבתור התחלה, ספתח, זה יספק אותנו. אנחנו עוד נעסוק בנושא הזה כנראה גם ביומנים. אנחנו מתכוונים עוד ליזום סדרה של פעילויות בנושא הזה. אוקיי, תודה רבה לכם. גם לך. לפני שבועיים ביומן הזה החלה פרשת המקורות, אם אתם זוכרים. השבוע נראה שהעניינים מתחילים להסתדר, ודווקא לא כל כך רע. אז שירו נא. יש לי חשבון קטן בבנק שעוזר לי מאוד לאזן את תקציב ההוצאות. בכל שנה יש עוד ריבית, והנה החשבון רק גדל וגדל מיום ליום. במה להשקיע קופות גמל או דולרים? כן, ואיזה מניות כדאי לקנות כדי להיות תמיד ברווח? כן. וכל כמה שבועות אני מקפיד לדחוף קצת כסף לתקציב. יש לי חשבון קטן בבנק משליחות השתלמות, ירושה, ביצועים, שנת חופש גם. יש לי חשבון קטן בבנק, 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 יש לי חשבון קטן בבנק. כן, חברים, רק שזה לא יכניס לכם רעיונות בראש, שזה יישאר בתור שכזה, שיר, סאטירה, ואנחנו לעניין הבא. העישון במקום הזה אסור. זאת כתובת שאנחנו פוגשים אותה יותר ויותר, ואיתנו כאלה שהכתובת כבר לא מדאיגה אותם. אז גם קיקי וגם לנדי, הכתובת הפסיקה להדאיג אתכם. לנדי, מתי התחלת לעשן? התחלתי לעשן בגיל 30.
למה? מה פתאום? הייתי נהג, וצד אחד חשבתי שזה יעזור לי להיות ער יותר. זה התברר אחר כך שזה לא נכון. צד שני, שעבדתי עם אנשים שישנו בגן ירק, וכל פעם שאני בתור נהג הייתי בעיר, אז בוודאי יכולתי להרשות לעצמי לקנות סיגריות יותר טובות. אם התחלת בגיל 30, אז הרבה שנים, כמה פעמים הפסקת? הפסקתי כמה פעמים, אינני זוכר בדיוק כמה פעמים, אבל הפסקתי. ההפסקה הגדולה ביותר זה היה ב-61, בערך עד 64, כשנסעתי לארצות הברית. היה לי חבל מאוד להפסיד את הסיגריות הטובות שהייתי רגיל אליהן, את הצ'סטרפילד, כן. קמל. קיקי, אני נמצא פה לא הרבה שנים בקיבוץ, אבל נדמה לי שאני לא זוכר אותך בלי סיגריה ביד. בפה. בפה בכלל, זה אחת בשנייה. אתה עישנת כמה שנים? אני התחלתי לעשן, עוד היינו בשומר הצעיר, אני חושב. רגע, מה זה היית בשומר הצעיר? היינו בשומר הצעיר בגדוד בוגרים, והתחלנו בגיל 17.5 על המרפסת של אימא של יהודה שי בתל אביב, ברחוב ריינס 17. עישנו סיגרות נהדרות, אנגליות. ככה שאני... זה על אף הדיברה שאומרת, השומר וזה? יש כמה דיברות שלא שמענו, לא רק עישון. כבר אז? כן. מילא היום, אתה יודע, זה... מה לעשות? אני עישנתי עד גיל 61. עד גיל 61? כן. בן כמה אתה עכשיו? 62? עוד מעט 62. אתה מחזיק מעמד לא רע. כן, אני מחזיק מעמד, לא מעשן. אני ירדתי בבת אחת מ-60 סיגריות לכלום. ועם המשקל, מכמה לכמה עלית? עליתי ב-12 קילו. לנדי, כן. מה היו עושים לך עוד 12 קילו, תגיד? הרבה מאוד. הרבה מה היה, אני חושב שהיה מכביד מאוד מאוד. למה בעצם הפסקת לעשן? מה, זה הציק לך? הציק לי, זה גרם לי שאני לא יכולתי לנשום. כשאני עבדתי עוד במחסני תבואות, אני חילקתי גם את הסיגריות, לא היו לי בעיות של סיגריות, אבל צריך לקחת בחשבון שאז לא היו הסיגריות כמו היום. מאותם הסיגריות אי אפשר היה לקבל אפילו לא סרטן, כי זה היה פשוט מאוד הריח, אפילו הסרטן לא יכול היה לסבול את זה. אנחנו קראנו לזה שזה מזבל גמלים. היה נדיב ועוגן. כמה סיגריות ביום? בתקופות הקשות? תקופות הקשות מינימום 60 סיגריות. 60 סיגריות. בוא נעשה פה איזשהו שעשועון קצר. קיקי, קח את החישובית הזאת. כמה אתה אומר? מגיל 17 עד גיל 61. כן. כמה שנים זה? 41. 41 שנים. בוא נעשה את זה על 40 שנה. תעשה את זה ל-40 שנה. בסדר? 60 סיגריות ביום. טוב, בוא נכפיל קודם 40 שנה כפול 365 כן, זה 14,600 ימים. כן, כפול 60. בוא נעשה את זה פחות מ-60, 50, שיהיה יותר נחמד. כן. אני עישנתי 730,000 סיגריות לפי החשבון הזה. 730,000 סיגריות. אם אתה תכפיל את זה ב10 סנטים, כל סיגריה זה 10 סנטים, לנדי. בוא ניקח ממוצע של הנדיב והתאי, 10 סנטים. טוב, נכפיל את זה ב10. תוריד איזה אפס. זה 7,300,000 סנטימטרים. עכשיו נחלק את זה, אני חושב, למטר. במאה. זה ל100. כן. מה אנחנו מקבלים? אז אני הכנסתי 73... לא, היינו צריכים לחלק ב1,000. אני הכנסתי 7,300 קילומטר סיגריות לקיבה שלי. 7,300 סיגריות לריאות שלי. קילומטר של סיגריות. קילומטר של סיגריות. זאת אומרת שאם היינו שמים אותה אחת ליד השנייה, היינו מגיעים ל... יותר מאמריקה. יותר מאמריקה, היינו עוברים את זה. על הכיפק. כן. טוב, לנדי, יש לך איזה שהן כוונות להתחיל עם זה עוד פעם? לא, בשום פנים. לא, קיקי? לא, מה פתאום? אתה מרגיש מצוין בטח. נהדר, הריאות שלי בכלל השתגעו והן מרגישות את החמצן ואת הריחות. לנדי, איזושהי המלצה לציבור בעניין הזה?
מה שיותר מהר להפסיק, זה יותר בריא. תראה, אי אפשר להגיד שבאופן, בבת אחת שכולם יפסיקו, אבל אם הם מרגישים משהו שבראייה בבוקר או בלילה שזה מאיר את הבן אדם שהוא כל כך מצפצף שאפילו לישון לא יכול, והוא מגיע בעצמו למסקנה הזאת של להפסיק את העישון. בקיצור, המסקנה שלכם, ואני מניח של כולנו, להפסיק לעשן, חברים, להפסיק לעשן. תודה רבה שבאתם. תודה רבה לך. להתראות בשמחות. גם לך. כפי שכבר פורסם, ודאי ראיתם את המודעות על העצרת שמתקיימת בעפולה ביום א', אנחנו מזכירים לכם ומודיעים לכם שהעניין הזה הוא בנפשנו. אז בל יעדר איש מהקריאה נגד הגזענות, נגד כהנא והאוהדים שלו, וכולנו ביום א' בשעה 16 במגרש החנייה. ולמאחרים יש גם הפגנת זוטה בחדרה. שתיהן ביוזמת מפ"ם ורץ. אז רוצו. זהו חברים, זה הכל הפעם. תודה רבה, ולהתראות ביומן הבא.